חבר'ה, אחד הדברים הכי חשובים בהכנה לצבא זה ללמוד לטפס על חבל בטיפוס מדרגה. לא כוח ידיים, כי אחרי זה שיהיה לכם את כל המשקל לכם, לא תצליחו לטפס. לכן הטכניקה היא מאוד חשובה פה, וצריך לתרגל את זה. אני אדגים לכם איך זה נראה. אז קודם כל אני שולח את הידיים למעלה, מרים את הרגל, ואז הרגל השנייה נכנסת כאן. כאן אין לי שום מאמץ. אוקיי, עולה עוד. וזה נראה ככה, 90 מעלות. בסדר? נגעתי, ואז יורד בצורה הזאת. שני הדברים הכי משמעותיים שחבר'ה נכשלים בהם במסלול מכשולים, זה מעבר קיר וחבל. עכשיו, לא צריך גם חבל גבוה מדי, החבל הזה 3-4 מטרים. מספיק שאתם לומדים את הטכניקה ועושים אותה טוב, אתם על העניין, אבל צריך להכיר ולתרגל את הדברים. שיהיה לכם בהצלחה, תתרגלו את זה, תלמדו את זה עם איש מקצוע, תגיעו לצבא, מסלולים קרביים, אתם יכולים להיות רגועים, שאחד המכשולים הכי קשים, אתם סגורים לגביו. יאללה, בהצלחה.